הבנתי שאני עושה משהו שהולך להיות שווה את זה. צריך אומץ. אז באמת באתי לפה למשרדים לחתום על העסקה. לא הייתי בטוחה עד הסוף עדיין מה אני עושה. עשינו שיחת טלפון, ואז אמרנו נעשה שיחת זום. בשיחת זום הוא הסביר לי על השקעות בכללי וגם על קרקע. בהתחלה לא רציתי לשמוע בגלל שחשבתי שקרקע זה עוקץ. הסכמתי לבוא לפגישה פרונטלית, ושם הוא הסביר לי יותר והבנתי שלא תמיד קרקע זה חייב להיות עוקץ, וכן יש אנשים מאמינים בעסקאות טובות שאפשר לעשות, ובסוף החלטתי ללכת על העסקה. טסתי לדרום אמריקה לחצי שנה ממש, 3 שבועות אחרי שחתמתי על העסקה. הצענו לך להצטרף לחברה, לנסות, איך אומרים את התפקיד בעצם בליווי משקיעים, נכון? תספרי קצת על החוויה הזאת, איך זה פתאום להרגיש בפנים, פתאום מאחורי הקלעים, פתאום בתוך החברה. זה היה מעניין לראות אותה מאחורי הקלעים, ובאמת לראות את הצד השני. לקבל עוד פרטים, ובאמת כל יום למדתי עוד משהו חדש, שזה היה ממש כיף לדעת שעשיתי את הצד הנכון גם. זה גם כיף לבוא מהצד השני של לעזור לאנשים. בואו תשקיעו, תעשו כסף. גם אם מישהו לא בא לחתום, אבל נטו לתת לו עוד ידע וערך, אני ממש מעריכה את זה פה. בהתחלה לא הייתי בטוחה אם אני רוצה, לא רוצה, ולראות אנשים שבעצם היו באותו מקום כמוני, יכולתי להזדהות איתם, כי אני יודעת מאיפה זה בא. איך את מרגישה היום אחרי התהליך? כמעט שנה אחרי? וואו, קודם כל אני ממש שמחה על זה שעשיתי את הצעד הזה. זאת השקעה הראשונה שלי בחיים, אף פעם לא עשיתי משהו כזה. וגם צריך לדעת איפה להשקיע, ובסופו של דבר על מי אתה נופל בחיים. אני שמחה שעשיתי את ההשקעה הזו שבעצם סוג שיש לי את השקט הנפשי הזה של אוקיי, יש לי כסף בצד שעושה כסף בינתיים. אז ראית פתאום שגם העסקה שאת עשית היא עסקה מעולה. היא אמיתית והגונה והיא שווה, היא אטרקטיבית מאוד. איזה טיפ היית נותנת למשקיע שחושב להתחיל או בתוך תהליך כזה או אחר? לחקור, לבוא לפגישות, לראות בכלל מי האנשים, עם מי אתה מדבר, להפסיק כאילו לשבת ולחשוב ולחקור, כי אפשר לקרוא מלא באינטרנט, ובסופו של דבר אם אתה לא בא לפגישה ורואה מול מי יש לך עסק בכלל, אתה יכול גם שנים לשבת ולא לעשות כלום וחבל, כי בסופו של דבר הכסף יאבד מהערך שלו.